Shalom, ani Beth. Shlomo ben David diber l'Elohim. Vayomer Shlomo, ata asita im avdecha David, avi, hased gadol, ka'asher halach lefanecha be'emet, uvitzdaka. וביישרת לבב עמך. ותיתן לו ון יושב על כסאו כיום הזה. ובצדקה? וביישרת לבב? מה זה צדקה? הזכרתם את הדבר צדיק? נוח. היה איש צדיק. צדיק שם תואר. צדקה שם עצם. יש לאיש הצדיק צדקה. צדיק שם תואר. צדקה שם עצם. ישר שם תואר. דרך ישר. Yishra shem atzem. Yishrat levav. Lev David haya yashar im Yahweh. Hayitalo yishrat levav. Yishrat levav. Yir'a, yir'at Yahweh. Yishra, yishrat levav. Yishrat levav. David halach lifnei Yahweh bitzdaka uveyishrat levav im Yahweh. Vayomer Shlomo, ata asita im avdecha David avi hased gadol ka'asher halach lefanecha be'emet uvitzdaka וביישרת לבב עמך. ותיתן לו ון יושב על כסאו כיום הזה. וחסד יהוה מעולם ועד עולם על יראיו. על היראים אותו, על יראיו. וצדקתו לבני בנים. וחסד יהוה מעולם ועד עולם על יראיו. וצדקתו לבני בנים. צדקה, צדקתו. וחסד יהוה מעולם ועד עולם על יראיו. וצדקתו לבני בנים. יהוה אמר, והבאתי אותם, ושכנו בתוך ירושלים. זה כמו וישבו, ושכנו. שכן, משכן, משכן. והבאתי אותם, ושכנו בתוך ירושלים, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים. באמת ובצדקה. והבאתי אותם, ושכנו בתוך ירושלים, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים. באמת ובצדקה. אשת החיל. פיה פתחה וחוכמה, ותורת חסד על לשונה. פיה פתחה וחוכמה, ותורת חסד על לשונה.
Shalom.